חברים, מוכנים לזוז כמו רובוטים? אז קדימה, מתחילים! בואו נרכיב פה רובוט, הנה כל החלקים ידיים מתחברות, כן ככה מזיזים עכשיו את הרגליים מרימים ומורידים ואת הראש למעלה מחברים ומניעים יש לו רובוט ומנגינה הוא רובוט משוכלל נשים אותו על הרצפה נראה למה הוא מסוגל אז תגידו מה עושים עכשיו איך חצי? תרוקדים ריקוד הרובוט ריקוד הרובוט ריקוד הרובוט ריקוד הרובוט ריקוד הרובוט ריקוד הרובוט אני רובוט מיוחד שרוקד מצד וצד אני רובוט שאוהב לבכות אני רובוט מיוחד שרוקד מצד וצד אני רובוט שאוהב לבכות אוי הרובוט קבע עזרו לי להפעיל אותו מוכנים? הכינו את הרגליים מתחילים רגל באוויר עם כמה סיבובים וגם הרגל השנייה כן ככה מפעילים ידיים באוויר עכשיו מסתובבים ידיים מתחלפות הרובוטים קופצים יש לו רובוט ומנגינה הוא רובוט משוכלל נשים אותו על הרצפה נראה למה הוא מסוגל אז תגידו מה עושים עכשיו לוחצים ורוקדים ריקוד הרובוט ריקוד הרובוט ריקוד הרובוט ריקוד הרובוט ריקוד הרובוט ריקוד הרובוט אני רובוט מיוחד שרוקד מצד לצד אני רובוט שאוהב לרקוד אני רובוט מיוחד שרוקד מצד לצד אני רובוט שאוהב לרקוד אוי תראו עכשיו הרובוט נפל והתפרק עזרו לי לאסוף את כל החלקים כדי שנוכל להמשיך ולשחק מוכנים? צריך לאסוף רק חלקים של רובוטים קדימה מתחילים הנה חלק עוד חלק עוד אחד ימין משמאל למעלה מימין למטה משמאל לימין למעלה כן ועכשיו צריך לאסוף רק סוללות כחולות קדימה בואו נראה אם נצליח סוללה עוד אחד לא, לא, הנה שתיים הנה סופר סוללה וואו, רובוט מלא באנרגיה ריקוד מהיר ריקוד הרובוט, ריקוד הרובוט ריקוד הרובוט, ריקוד הרובוט ריקוד הרובוט, ריקוד הרובוט אני רובוט מיוחד שמוקד מצד מצד אני רובוט שלא אוהב לכתוב אני רובוט מיוחד שמוקד מצד מצד אני רובוט שלא אוהב לכתוב אני דרור רמי אל תשכחו להירשם לערוץ